עכשיו נכנסנו לשמורה בתוך הג'ונגל. זאת החיה הראשונה שאני רואה. כן, אמיר. בסדר, חכה שנייה, אני מצלמת במבי. נראה יאללה. שנייה, תן לי לצלם אותי. רק רגע, אוי תיזהרי. רגע, אתם מפריעים לי שנייה, רק שנייה, תנו לי לצלם. כן, אבל לא קרוב. איזה יפה. נו כן, דבר. כן, ואת הילד שלו. איזה יפים. בשמורה אנחנו התחלנו. מה זה מרגש? לא מילה. אתה לא מתרגש. קופי. תן לו אולי כזה. במבי! במבי! Be careful, hey. Don't do that. It's next. נחשים, איזה יפה. Orange, mint.